נשמע כל כך טוב וכל כך נהדר, שאני באמת לא מבין איך זה לא יעבוד. צו פיוס. אנחנו עוברים את המחלוקות הרציניות ועוברים למחלוקות שוליות, שורפים כמה מאות עצי זית בשטחים. זה עניין בתקופת המסיק. רועי שרון, מה קורה שם? כל שנה אנחנו בעונה הזאת נפגשים סביב האייטם הזה. נכון. אתה בשבילנו אגב לא כתב, אתה עובד מסיק. מוסק. מוסק, אתה מוסק. בולס שקבים. אז זיתים, כמו שאתם יודעים, בשטחי יהודה ושומרון, זה הפרי שסביבו מתקוטטים כל שנה בתנחלים ופלסטינים. זה שנה יותר, שנה פחות, בגלל היבול. הזיתים הם עצים לסירוגין. אז השנה היא השנה פחות, עם פחות יבול משנה שעברה, אז גם בהתאם יש פחות חיכוכים. הנתונים בשנת 2012, שנה שעברה... רק שיש פחות יבול, יש פחות חיכוכים? פחות זיתים, אז גונבים פחות זיתים, ויש פחות מסיק, יש פחות זיתים על העץ, ופחות התרגשויות. מצד שני, צריך להילחם יותר על הזיתים אם יש פחות, לא? יש פחות מוטיבציה, כי מבינים שבסוף אתה חוזר עם פחות סקים הביתה. לדוגמה, שנה שעברה 753 עצים נחרטו, שחטו, נשרפו. כמה? 753 עצים של פלסטינים על ידי פעילי ימין, מתנחלים, זה לפי נתונים רשמיים של המשטרה ושל המנהל האזרחי. השנה אנחנו כעת עומדים על 88 עצים בעשרה אירועים, ופה זה המקום להגיד שיש פער גדול בין הנתונים של הרשמיים של מדינת ישראל, המנהל האזרחי והמשטרה, לבין הנתונים של ארגוני השמאל, רבנים זכויות אדם ויש דין ובצלם וכולי. לדוגמה, אני ישבתי פה לפני שבועיים ודיווחתי שמתנחלים שרפו 400 עצי זית ליד הכפר ג'לוד אחרי שפינו את המאחז גאולת ציון. בדיעבד התברר שאף עץ זית לא נשרף, הם הציתו שדה. אם המטע היה מתלקח, היו הולכים לעולמם 400 עצי זית. בסופו של דבר שירותי הכיבוי הצילו את המטע. בגלל זה אחת הסיבות. לדוגמה, שבוע שעבר ביום חמישי בלילה, כוח של משטרת שי של היחידה לפשיעה לאומנית שם, עצר ליד איתמר, בתוך מטע זיתים של פלסטיני, ארבעה תלמידי ישיבה, כשהם עם טרקטור, מוסקים זיתים של פלסטינים, 750 קילו הם כבר הספיקו למסוק, הם נעצרו על חם וכמובן יוגש נגדם כתב אישום. המטעים האלה שאתה מדבר, כשאנחנו מדברים מטעים, אנחנו חושבים פרדס עם שורות ועם כל זה. אנחנו מדברים באמת על מטעים מסודרים, מסודרים או שאזורים שבהם יש בתפזורת עצים פה, שיחי זית, זאת אומרת, עצים צעירים של זית. בוא ניתן לך מספר. למעלה מ-100 אלף משפחות פלסטיניות, הפרנסה שלהם קמה ונופלת על הזיתים. סך הכל בשטחי יהודה ושומרון יש 8 מיליון עצי זית. זה המספר פחות או יותר. והשנה, נגיד אם בין, לכל דונם זה בין 80 קילו ל-120 קילו, השנה זה יהיה קצת פחות, כנראה ביותר קרוב ל-80-120, אבל בהחלט זה עסק כלכלי שעליו הפלסטינים בונים כל השנה, מחכים לזיתים שלהם בשביל למסוק אותם, והטענה של פעילי הימין, בדרך כלל כשהם שואבים את הטענות האלה, הם אומרים, מדובר פה בפרובוקציות, כי הרי אחרי שמוסקים את העץ, חותכים את הענפים כדי להכין אותם לשנה הבאה. ואז צולמו פלסטינים כשהם חותכים את הענפים, ומתנחלים השתמשו בסרטים האלה כדי להגיד, הנה, אתם רואים, אחרי זה הם ילכו למשטרה, והם מתבססים על סיפור אמיתי, שהיה לפני כשנתיים. על גיזום, זה גיזום. סיפור שהיה לפני שנתיים, שפלסטין התלונן במשטרה, והביא את המנהל, ואמר, הנה, תראו, מסקו לי את הזיתים, גנבו לי הכל, והתברר שהוא בעצמו כבר מסק את זה, אבל כמו שאמרנו, אנחנו מדברים על 8 מיליון עצים, וזה בהחלט רוב האירועים הם אירועים אמיתיים של פעילי ימין שחותכים עצים או גונבים זיתים. מי שורף את העצים? זה הפלסטינים שורפים לעצמם כדי להתחמם או מה? לא, לפני שבוע, בחודש האחרון היה באזור חוות פעון בחיר בית טואני, מקרה של עקירת עצים. במקרה הזה אין בכלל שאלה, המשטרה לא מטילה ספק שמדובר פה בפשיעה לאומנית של מתנחלים. אבל כל מקרה הם בודקים לגופו, בדרך כלל הם לא מצליחים לפענח, הם לא תופסים על חם כמו ביום חמישי האחרון, הסיכוי מאוד נמוך להביא על בסיס מידע מודיעיני, זה אף פעם לא נגמר בכתב אישום. לפי נתונים של יש דין, משנת 2005 עד עכשיו, 211 אירועי חיכוך, התנגשויות שנגמרו בדרך כלל בנזק לזיתים. בואו נצרף את יואב סילמר. אתה מן המתנדבים שמסייעים לפלסטינים. למסוק. כמה שנים אתה... 10 שנים. אני משקים קום ויורד לקרמים, או עולה יותר נכון, לקרמי הזיתים, ואנחנו מוסקים, אני ובת זוגי ועוד הרבה מאוד אנשים,
עוזרים לפלסטינים לשמור על שדותיהם. זה לא רק עניין כלכלי, בוודאי העניין הכלכלי הוא חשוב, אבל זה שמירה על זכותם לגשת לקרקעותיהם, שנמנעת מהם לא רק במסיק, אנחנו מתלווים אליהם גם בחריש. אני פועל יחד עם ארגון שנקרא רבנים לזכויות אדם, וזה רבנים, אנשים דתיים, שאמונתם מצווה עליהם לשמר צלם אנוש של כל אדם. גם זכותו לפרנסה. במשך 10 השנים האלה, כמה פעמים הותקפת? מספר פעמים. הפעם האחרונה הייתה אתמול, ששם גם הוקיתי. איפה? בכפר שנקרא בורין. הקרמים שלהם הם גובלים בהתנחלות יצהר. ובאותו אזור, בת זוגי דליה הותקפה ביום חמישי. מה זה הותקפה? הם יורדים מהגבעות. בגידופים או בעלות? במקרה של יום חמישי הם ירדו עם אבנים, אבל אבנים, עכשיו ראיתי אתמול איזה אבנים מדובר, אבנים, סלעים, שהם זורקים ממרחק של 10 מטר, 15 מטר, במוסקים. במקרה של דליה, בת זוגי, לא נפגעה. במקרה שלי, בעוד אני עסוק בלהתחמק מאבנים, באו מאחור שני בריונים צעירים, והיכו את הנערה הצעירה שהייתה על ידי, בחורה בת 18, בראש, ואותי בכל חלקי הגוף חטפתי כהלכה. איפה היו? הייתה משטרה, היו חיילים, היו הרי יודעים שיש את האימותים האלה במסיק. זה בדיוק התמיהה, זאת התמיהה שלי. אנחנו הגענו לשטח בערך ב9:30 בבוקר, לא הסתכלתי על השעון, אבל בערך ב9:30 בבוקר, הודענו למתק, למטה הקישור של הצבא, שאנחנו בשטח, הכל נעשה בתיאום ובידיעה. הם שאלו אם יש בעיות, לא היו בעיות, אז אמרתי שאין בעיות, אבל הבעיות כמובן צפויות, כי המרחק מהגבעה של היאחזות עד אלינו זה 3 דקות ריצה, כן, או משהו כזה. ואנחנו מסקנו, ועד בערך, קצת לפני 2, הכל הלך כהלכה, עבדנו בשקט, אני אפילו הייתי מאוד שענן, והפסקתי להסתכל בדאגה על הגבעה, כי מטבע הדברים אני נמשך אחרי העבודה. ואז פתאום אני רואה את הפלסטינים ככה נרגשים, הם כבר רגילים עם העין לשם. אני מסתכל ואני רואה מולי 4 בריונים, במרחק שאולי 10-15 מטר, זורקים עליי אבנים, ובעודי מנסה להתחמק ימינה ושמאלה מהאבנים שנופלים, ואני צעקתי עליהם, אני אדם בן 71, אני לא איש צעיר, אתם עלולים להרוג אותי עם אבן של 400 גרם או משהו כזה שהם זורקים. ועוד אני ככה מתעסק עם זה, אז הם באו מאחוריי והרביצו מכות נאמנות. זה לובה בגידופים או בהטפת מוסר? לא. זאת אומרת, בשתיקה מוחלטת? כן. לא תסתלקו מפה יהודי בשתפי פעולה עם... כאשר הבחורה שבאמת גילתה תושייה, הרימה את הטלפון ולטלפן לצבא, להודיע שאנחנו מותקפים, מיד שמעתי בלשון, פעם ראשונה שמעתי את קולם, בלשון צבאית, כנסו כוחות, ותוך כמה שניות הם נעלמו. למה אתה עושה את זה? למה אני עושה את זה? כי אני יהודי ישראלי שרוצה לשמור על דמותנו המוסרית. אני חושב שהעיוות הנורא של ניסיון לנשל אנשים מאדמתם, זה העניין, לא כלכלה. המתנחלים לא צריכים את הזיתים האלה. כשהם גונבים זיתים, הם גונבים יותר בשביל להזיק מאשר בשביל לעצמם. בוודאי כשהם שורפים את המטעים או מגרשים. הם רוצים לנשל את האנשים האלה מאדמתם. אני מודה לך מאוד. תגובת דובר צה"ל הגיע אלינו עכשיו. לקראת עונת המסיק נערכו בצה"ל בשיתוף המינהל האזרחי לאפשר את עבודת המוסקים
ללא תקלות. צה"ל ימשיך ללוות את המוסקים באופן שוטף עד לסיום התקופה. ועוד הערה קטנה שמסרו לנו מהמשטרה, הם מדגישים שבשנה שעברה בערך שליש מהאירועים כוונו גם מצד פלסטינים נגד חקלאות של מתנחלים. זה היה גם בקדומים, גם באזור שילה וגם בדרום הר חברון. גם מטעים וגפנים שלהם נפגעו על ידי פלסטינים, וגם כאן המשטרה לא הצליחה לגלות מי הוא העבריין ולהביא כתבי אישום. תודה רבה. תודה רבה, תודה.